נעימי. תקפת כדור. לנקפלד יגיע לזה ראשון. באומן מקדים אותו. ועוד יוצא החוצה. אבל השעון נשאר על שנייה אחת, וזה לא נכון. כי קיצ'ן פה זורק את הכדור מצד אחד, מצד שני, יש לו פוזשן. זה לא עדיפת כדור, מה שקיצ'ן עושה. ירושלים אפילו לא שמה לב שזה שנייה, כן, עכשיו שם. כדור זה יוצא החוצה.